פרק כף זי. ביום ההוא יפקוד אדוני בחרבו הקשה והגדולה והחזקה על לוויתן נחש בריח ועל לוויתן נחש אקלטון והרג את התנין אשר בים. ביום ההוא כרם חמר ענו לה, אני אדוני נוצרה לרגעים אשכנה, פן יפקוד עליה לילה ויום את צורנה. חמה אין לי, מי יתנני שמיר שייט במלחמה, אפשעב ואציתנה יחד. או יחזק במעוזי, יעשה שלום לי, שלום יעשה לי. הבאים ישרש יעקב, יציץ ופרח ישראל, ומלאו פני תבל תנובה. הכמכת מכהו היכהו, אם כהרג הרוגיו הורג, בססאה בשלחה תריבנה, הגה ברוחו הקשה ביום קדים. לכן בזאת יחופר עוון יעקב, וזה כל פרי הסיר חטאתו, ושומו כל אבני מזבח כאבני גיר מנופצות, לא יקומו אשרים וחמנים. כי עיר בצורה בדד, נווה משולח ונעזב כמדבר, שם ירעה עגל ושם ירבץ וחילה סעיפיה. ביבוש כצירה תשברנה, נשים באות מאירות אותה, כי לא עם בינות הוא, על כן לא ירחמנו עושהו, ויוצרו לא יחוננו. והיה ביום ההוא, יחבוט אדוני משיבולת הנהר עד נחל מצרים, ואתם תלוקטו לאחד אחד בני ישראל. והיה ביום ההוא, יתקע בשופר גדול, ובאו העובדים בארץ אשור, והנדחים בארץ מצרים, והשתחוו לאדוני בהר הקודש בירושלים.